רוצים גם אתם לזרום בסינגלים בכיף? פשוט לרכוב טוב יותר הוא סרט הדרכה שייתן לכם את הכלים להשתפר באופן אישי ובקצב עצמאי. פשוט לרכוב טוב יותר הוא סרט הדרכה שמתאים לרוכבים ורוכבות בכל הרמות. רוכבים מתחילים יכולים ללמוד בסיס מצוין להמשך הדרך, ורוכבים מנוסים יכולים לשפר ולשייף מיומנות. בסרט תמצאו מגוון די רחב של טכניקות, מטכניקות בסיס כמו בלימה נכונה, ירידות ועמידת מוצא, ועד לטכניקות יותר מתקדמות כמו דרופים, סיבובים ועליית מדרגות. שואלים אותי אם אפשר ללמוד באמת רכיבה מצפייה בווידאו. אז התשובה הקצרה היא לא, אבל התשובה הארוכה היא שבפשוט לרכוב טוב יותר אתם תקבלו בערך 40 תרגילים שאפשר לצאת ולעשות לבד בשטח ודרכם ללמוד ולהשתפר. אז אם רק תשבו ותסתכלו על הווידאו, אני לא מבטיח לכם קסמים, אבל אם תצאו לעבוד, בטוח שתשתפרו. נשמע לכם טוב? אתם יכולים להתחיל ולהשתפר כבר היום. איך? פה למטה תמצאו את כל ההוראות להורדת הסרט. ניפגש בשבילים.